הוא יעשה? למה? מצד הכרת הטוב. איזה הכרת הטוב? הכרת הטוב שהמים שמרו על משה שהיה בתיבה. והכל שמר עליו שהוא הרג את המצרי לשם שמיים, הוא כיסה עם החול. אז שואלים שלה, מה, צריכים בכבוד הדומם, מה, הכרת הטוב לדומם? אז באמת כתוב במכתב אליהו לרב דסלר, כתוב שזה שאנחנו עושים הכרת טוב לדומם, זה גם בשביל הנפש שלנו, שאנחנו נרכוש מידות טרומיות, מידות מתוקות, מיוחדות, כמו אבא, רב השלום, שהיה לו לב רחב ולא סתם בט"ו בשבט, הוא כולו נתינה היה, תמיד הוא חי לכולם, ובאמת למדנו ולומדים ממנו כל הזמן עוד ועוד דברים, והכרת הטוב היא מאוד מאוד גדולה אליו בכל המובנים, הלאה והלאה, לאמא ולכל העניינים. אז זה היסוד של הכרת הטוב, וכשזה אנחנו מתאמצים בתפילה, בלימוד, בקדיש. אז באמת בקדיש, יש סיפור על הקדיש, סיפור קטן על הקדיש. פעם אחת היה בהונגריה, היה מי שהיה להם זוג שהיה להם עסק מצליח, מרוויחים כסף טוב, והם נדבו כסף לישיבה שיגידו את הקדיש לנשמות גלמודות, שלא אומרים עליהם קדיש. והם בישיבה שם של החתם סופר, אמרו כל פעם את הקדיש לנשמות של גלמודות שלא אומרים עליהם קדיש. טוב, אחרי כמה זמן, דרכו של העולם, לא עלינו, הבעל החנות, הבעל הלך לעולמו, ונשארה אישה לבד. האישה נשארה לבד, והיא לא כל כך הסתדר לה לבד, לאט החנות לא כל כך הייתה רווחית, והיא הייתה צריכה לסגור את החנות, נשארה בלי כסף. ועוד שהיה לה שתי בנות, לחתן אותן, הגיעו לפרקה מה שאומרים, הגיעה בנות נפלאות, אבל גם צריכים כסף, נדוניה, ואין לה כסף, אין לה כסף לחנות. מה שכאב לה, זה העניין של התרומות שהיא נותנת כל פעם לישיבה שיגידו קדיש. טוב, אז בסוף היא עלתה, מאוד כאב לה, עלתה לישיבה, דיברה עם ההנהלה, עם ראש הישיבה, ואמרה להם שימשיכו להגיד את הקדיש, בגלל שזה מאוד חשוב לה, וכל השנים היא התמידה בזה, וכשהרווח לה מת השם, היא תעלה תרומה. הם מאוד התרגשו, וקיבלו על עצמם, העמידו בחור מיוחד, תמיד, שאומר קדיש על הנשמות הגלמודות. צמחה מאוד, ירדה מהישיבה, ירדה למטה הרחוב, פתאום ניגש אליי איזה אדם מבוגר כזה, זקן כזה, ומבוגר, בא בימים, ונכנס איתה בשיחה, מה את עושה פה, מה את עושה, מפה מנהון להון סיפרה לה שיש לה שתי בנות לחתן אותן, ואין כסף. שאל אותה כמה כסף צריך, כמה זה לחתן, אמרה לו מה שאמרה, אמרה סכום גדול לחתן שתי בנות. אמרה, תשמע, אני רוצה להשתתף במצווה, אני נותן לך עכשיו המחאה, נניח, לא יודע, סכום גדול מאוד לשתי החתונות, ואת תלכי, כמה? 2 מיליון. 2 מיליון, בסדר. גודל 2 מיליון, בסדר. את הולכת מחר בבוקר לבנק, את תקבל את הכסף, אבל מה? כדי שלא יפתיעו לך, אני רוצה שיהיה עדי, תעלי לישיבה, תביא שתי בחורים, ולידם אני חותם את הצ'ק. עלתה למעלה, הביאה שתי בחורים, סיפור אמיתי. וחתמו ליד הבחורים על הצ'ק, ועוד הוא חסר עוד חתימה, חתיכת נייר ונתן לבחורים, שיהיה להם מזכרת. טוב, למחרת בבוקר היא קמה, הלכה לישיבה, הלכה לבנק, הכניסו אותה למנהל, איך שהמנהל ראה את הצ'ק, התעלף, נפל. היה בהלם, התעלף. אחרי שהוא התעורר, הוא אומר, אני רוצה להביא לך, הביא תמונה, הוא אומר לה, בקריאת התמונה? אבל אוקיי, זה האדם שאתמול נתן לי את הצ'ק, לחתונת הבנות. הוא היה ממש בשוק, בהלם, הוא אמר שם לסגלים לכולם, לפרוע לה את כל הצ'ק, לשלם לה את כל הכסף, ושחרר אותם. כסף, סיפר לכל העובדים שלנו כאן. האדם הזה, האדם שבא, זה אבא שלי. אבא שלי שלפני 10 שנים נפטר. לפני 10 שנים הוא נפטר, והוא בא אליי בחלום, והוא אמר לי, בגלל שאתה כבר גם התחתנת עם גויה, ושמת מהדרך, ולא שם לב על הקדישים, ויש פה אישה צדקת שהייתה עושה לנשמות גלמודות, אומרת קדיש, אז זה הועיל לי לזכויות, וזה עשה לי עילוי נשמה למעלה מאוד גבוה, ואז אני אומר לך שתפרע לה את הצ'ק הזה. וזה סיפור אמיתי. איך זה סיפור אמיתי?
אחד העדים זה הרב יוסף חיים, זוך בן זכר צדיק לברכה, הוא אומר אני הייתי עד. עכשיו עליו אי אפשר, אין לחשוב, הוא היה הרבא של ירושלים, והרב השני הרב היה עוד חברו, רב יהודה משהו, גינבל, הוא אומר אני הייתי שמה. אז רואים פה את המעלה, לא תמיד רואים בעיניים, אבל רואים בעיני השכל, רואים על ידי לימוד התורה, רואים על ידי שורים תהילים, רואים את החוק, אז רואים את העומק של כל מצווה שאנחנו עושים פה, ובכלל, אז כמה זה פועל, שזה הזכרה זה גם זמן של התבוננות, שאנחנו מתבוננים על עצמנו, ומה התפקיד שלנו בעולם, של הפרוזדור, ומה מכינים לעולם הבא, ובעזרת השם שנמשיך הלאה והלאה בכל העניינים. תודה רבה לכבוד הרב, על כל מה שפה, למשפחה, לאחיות, לשי, לכל התלמידי חכמים, לאשתי החביבה יקרה שטורחת כל התלמיד הלאה והלאה 120 שנה, לכולם מתוך בריאות איתנה, וקרוב לגאולה שלמה. אמן, חזק וברוך. אני גם הכנתי כבר תורה קצר. אני גם הכנתי. תודה רבה לכם. אבא, בוא תשמע, בוא דנה, בוא תשמעו.